טוב, אז מה כל חברים, כאן אורי גיימינג, והיום אנחנו בסרטון חדש, וכל מי שלא יודע איך בנים את הבונקר הזה, הכל התחיל ביום גשום, בסוף עונה. אז סתם. זה הבונקר שלי ושל חבר דניאל. אגב, אני כאן בסרטון, אני עדיין חדשן מודעות. טוב, היום נשחק מיינקראפט. כן חברים, חזרנו. אנחנו בקריאיטיב, כי עשינו את הבונקר הזה בקריאיטיב. אגב, אני רוצה להגיד משהו. תלחצו לערוץ של אורי ותלחצו לו על הפעמון. כן, לא לשלוח לי, ללחוץ לי על הפעמון ולהירשם כמנוי ולתת לייק לסרטון. זה הדבר הכי חשוב. תן לי, אני רוצה מטרה. 5 לייקים. לא, זה קצת רצה, זה קצת. אם נגיע ל-20 לייקים, אני אעשה עוד חלק על הבונקר הזה. והפעם אנחנו הולכים להביא עוד חבר. או שאנחנו נעשה סדרת המחבואים. בעצם היום רציתי לעשות. לא, בטעות שברתי את העץ הזה. אני אחזיר אותו. העץ הזה. אני מתערב איתכם שזה אותו עץ. זה לא משנה, אבל אל תרץ. אני רוצה לשפט את התקרה, כי דניאל הפרו, כאילו, הוא לא נוב, אני לא רוצה לקרוא לו נוב ולהשכיל אותו, הוא פרו, אבל אני יותר פרו. בוא נאמר ככה, אורי פשוט כל הזמן גרם לכתוב אקטיביה. טוב, אז כן חברים, עכשיו אני אקח בלוקים מדיימונד, כי צריכים למלות את זה. אני מצטער שאנחנו עושים את זה מקריאיטיב, אבל אין מה לעשות. מה איפה זה? נראה לי זה פה, כן. תתחיל יום גשום, בסוף עונה. הבית שלנו מגיע. רק אני אהיה פה חור, וככה אפשר להיכנס לבית, ופלוק, אתם בבית. מה שרציתי לעשות בבית, דבר כזה. אולי נבנה חווה. לא, אני לא אבנה חווה. מה אני אעשה? אני שנייה לשנייה. קח דברים כאלה. לא נוכל להעמיד על זה כלום, אבל אין מה לעשות. ככה זה הדבר הכי כיף, וככה גם זה יותר מעצב לנו את הבית, נכון חברים? נכון, אני לא חברים, אני בן דוד שלך. רגע, יש לי מודעה להגיד לכם. כן חבר'ה, אני לא רוצה להשאיר את כל הבלוקים האלה מדרט. אני רוצה להעיף את הדרט הזה ולעשות משהו אחר. אולי אני אקח בלוקים מגולד, לא יודע. מה זה בלוקים? אני אקח בלוקים מגולד. בלוקים מגולד זה דווקא די יפה. נכון דניאל? נכון. זה זהב, איך אפשר בלי לאהוב את זה? טוב, זה נראה לי ייקח קצת זמן, אז אני אעשה קאט מתי שאני אסיים את זה. אוקיי חברים, סיימתי, סתכלו, יצא לי דווקא די יפה, ממש אוהב את זה,
שזה ככה מחובר עם דיימונד וגולד. בואו נראה מה אפשר עוד לעשות בבית. סנובול. זה הכי כיף. סנובול זה הדבר הכי כיף נראה לי במשחק. טוב, אז כן חברים, הנה אנחנו בזה שלנו פה. מה ניקח? כן, לי ולדניאל אנחנו עובדים לפתוח ערוץ משותף. אמרנו את זה בסרטון הקודם של הקלייטים בסורק. כן חברים. אני מאמין שאני מכין בתות. האם אתם מכירים משחק שקוראים לו תות? אז זה מה שדניאל אוהב לשחק. תותית, הוא אוהב לשחק תותית. סתם. לא, אני אוהב לשחק... את התות עם הצביע, אתם מכירים? מספר 2 צביעה, לא משנה איך יקראו לזה. אבל מה שאני באמת רוצה להכין לפה, את הדבר הזה. שהוא חמדמד בטירוף. טוב, אני מרגיש רע עם זה. אני כדאי שהוא לא חמדמד. אני מרגיש רע עם זה. חבר'ה, אני עצרתי לי פה כלב. היי חברים, זה היה הסרטון היום. אני מקווה שאתם נהנתם. אז יאללה, ביי.